אנחנו מארחים עכשיו את לוטק הראל, שלום וברכה. נולד בפולין, היה בן 9 כשהמלחמה פרצה. בארבע שנים הוא עבר בין 3 מחנות כפייה. ועכשיו בפרויקט סיפורי חיים של יד שרה, מתעדים מתנדבים את סיפוריהם של הניצולים שהצליחו לשרוד את השואה. וביניהם סיפורו של לוטק, שלום לוטק, בוקר טוב. והנה מאיה ברק מתנדבת ביד שרה שמשתתפת בפרויקט ותיעדה את הסיפור הזה. אתה כבר בן 90. כן, 89. 89, מה שלומך? שלומי רגיל. רגיל. כן. ומה שלומך ביום הזה? יש לך, הוא מציף בך רגשות היום הזה? כן, הוא נותן לי, אני מרצה בדרך כלל ביום השואה בכמה בתי ספר, ולמשל יש לי הרצאה בבנק לאומי ברמת השרון, ואתמול הייתי בהרצאה בבית פרטי. בזיכרון בסלון? בבקשה? במסגרת הפרויקט זיכרון בסלון. כן. ואני, וגם הרציתי בבית ספר. הסיפור שלך מתחיל בקרקוב, שמשם עכשיו דיברנו עם יורק הקל. שם הסיפור שלך, בגטו קרקוב, שם אתה מתחיל, נכון? נכון. הייתי בגטו קרקוב, מגטו קרקוב הייתי במחנה פואשוף, שזה גם כן בקרקוב, על בית כפרות שעשו את המחנה. אחר כך הייתי במטהאוזן, אם שמעת על המחנה הזה. כן, כן. ואחר כך הייתי בגוזנצוויי. זה פיליאלה כזאת של מטהאוזן, גם כן לא רחוק. מתי איבדת את אבא ואמא? את אבא איבדתי בשנת 42 כבר. הוא רצה לקשר אותנו עם איזה פרטיזנים שם בפילץ, והלשינו עליהם, וירו בו והרגו אותו. ונשארתי עם אמא בגטו, ואחר כך עם אמא בפואשוף. אבל הייתי יחד עם הילדים, ושהייתה לקווידציה של הסקנים וילדים, וזה, אני קפצתי מהאוטו בפואשוף, והתחבאתי בתוך לטרינה, אם אתה יודע מה זה, זה... בית שימוש כזה גדול לאיזה 100 איש, וקפצתי בפנים והחזקתי ב... זאת אומרת, לתוך החרה. לתוך החרה, בדיוק. וכך ניצלת. ועד פה. כמה זמן הייתה? עד שהסגרגציה הזאת עברה, ואז יצאתי ונשארתי בפואשוף. לא, אני חייבת לשאול אותך, יש ניצולי שואה שלא רוצים לדבר, לא רוצים שאף אחד ישמע את הסיפור שלהם, לא... זה מציף אותם. אתה יכול לספר לנו למה אתה מספר את הסיפור שלך? אני אמרתי את זה גם לך, שאני רוצה להעביר את זה לנוער, לבתי ספר, מפני שאני הייתי, שאני מרצה גם בבתי ספר בכיתות נמוכות, הם שואלים שאלות... שאני רואה שהם לא מבינים מה זה מחנה ריכוז. למשל, אתמול הרציתי, אז אמרו לי, כן, באושוויץ, באושוויץ. אושוויץ זה לא היה מחנה השמדה. בירקנאו זה היה מחנה השמדה. עכשיו, מטהאוזן זה לא היה מחנה השמדה, אבל... יותר משלושה חודשים לא הייתה חי שמה. כן. וחשוב לך שאנשים ידעו את הפרטים. וידעו את הפרטים וידעו מה הקושי של החיים, כן. ומה הרצון של החיים, למה בן אדם יכול להגיע. כן, מאיה, את יושבת ושומעת את לוטק במשך כמה זמן? בערך 3 חודשים. 3 חודשים, כמה פגישות זה אומר? 12 פגישות, כל פעם ישבנו שעתיים, לפעמים זה נמשך גם יותר. מקליטה ואחר כך מתמללת? כן. ומה המטרה? המטרה בסופו של דבר, אני חושבת שיש פה שתי מטרות, גם שלא תספר את הסיפור שלו, והוא מספר אותו הרבה, אז גם להעלות אותו לכתב, שתישאר העדות. וזה יצא אחר כך בתור משהו?
כן, זה יוצא בתור ספר, לא תקיבל עותק, גם אני קיבלתי, וגם ביד שרה שומרים עותק. והתיעוד הוא תיעוד ממש רק תמלול מילה במילה, או שאת מוסיפה לזה גם מה עובר עלייך? בעיקרון זה מהנקודת מבט שלו ובמילים שלו. אני כמובן עושה את כל הסדר, דואגת שזה יהיה, את יודעת. ומה עבר עלייך כשאת שומעת את הסיפור הזה ב-12 המשכים? זה מאוד קשה. אתה שומע על השואה, אבל אתה אף פעם לא שומע סיפור אישי לפרטי פרטים בצורה הזאת. ואני חושבת שזה קצת מחבר אותך יותר, בגלל שאתה שומע סיפורים של אנשים, זה לא מתחבר לך על שום דבר בחיי היום-יום שלך. ואז אתה יושב עם מישהו שאלה היו החיים שלו במשך כמה שנים. איזו חוויה הייתה לך לספר את כל הסיפור ככה למאיה? קודם כל, נהניתי שיצא ספר. ואני תקף הלכתי גם כן והזמנתי 25 ספרים. ולמשל, אתמול חילקתי 3 ספרים. בהרצאה איפה שנתתי, ואנשים מאוד מאוד נהנו בצורה ששמעו את הסיפור. אנחנו חייבים לעצור כאן, לא תקרא אל, תודה רבה רבה לך שבאת. בריאות טובה שתהיה לך, תודה רבה.